תברר את המדמה שלך. נתחיל לבדוק, מה אני מאמין? למה אני מאמין? בוא נבדוק, זה אמת או שקר? למה להאמין? תבדוק אם זה אמת או שקר, במקום להאמין כמו פסיכית, תבדוק, תברר. תברר את המדמה. תעשה בירור רוח התורה מהרוח הרע. תתחיל לבדוק, מה אני מאמין שזה אמת? אני אדע אותו. מה אני מאמין שזה לא אמת? אני אשכח אותו, אני אכפור בו. לכן אני נגיד, כופר באלוהים היהודי, כי הוא לא אמת, זה אמונה שקרית. תברר את האמת, ואז תכפור באמונה השקרית, זה הכל, זה נקרא בירור המדמה. ואיך הבירור? המהות של הסיפור. מהיכן והיו תופסים איזה אדם? ושואלים אותו, מהיכן באת לכאן? תבדוק מה השורש. כל מחשבה שיש לך, כל מישהו שבא לך, כל מחשבה שאתה לך בראש, מה האינטרס? האם זה האמת? או שיש פה איזה שוחד? או שיש למישהו אינטרס? מה האינטרס? רגע, ונניח שיש לו אינטרס, אז מה? מה זה האמת? מה האמת? איפה האמת? תחפש את האמת. מאיכן באת? תחפש את השורש. עד שמצאו את ה... יש בזה הרבה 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 בחינות, כי הם בעצם יתרו את העבדים, והעבדים זה הקדמות של החוכמות. אם אתה נכנס לתוך החוכמה ואתה שואל מאיכן באת לכאן, אתה מגיע לשורש החוכמה, יש בזה המון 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 עמקויות בנושא הזה של העבדים ושל המלך האכזר, כי כל הצמצום זה עבדים, וכל הלבושים זה עבדים, וכל הקליפות זה עבדים, ויש קוף בפני אדם. ואם אתה שואל מאיכן באת לכאן, בסופו של דבר מאיכן באת לכאן מוביל אותך המלך האכזר. אבל אם אתה שואל את המלך האכזר מאיכן באת לכאן, איפה אתה מגיע? למלך הטוב, לשורש שלו, כי מעל המלך האכזר נמצא המלך הטוב. עכשיו נשאל, רגע, אז אם עליו יש מלך טוב, אז למה הוא שלח את המלך האכזר? נכון? זה בעצם השאלה. למה הגנני הלך לאיבוד? אז למה הוא ברא את העולם? אז אם הכל טוב, למה יש רע? זה, האמת היא שהתשובה היא בדיוק באותו עניין. אם אתה תמצא את המלך הטוב, אז במילה אתה גם תבין שהמלך האכזר גם הוא טוב, אז במילה בכלל לא תהיה לך שאלה. אבל קודם כל אתה צריך למצוא את המלך הטוב, אתה צריך קודם כל להבין מי ברא את אלוהים. אם תבין מי ברא את אלוהים, איך נברא הרצון של אלוהים, למה אלוהים תמיד היה קיים, למה הוא קיים, איך הוא קיים, מה זה קיים, איזה קיום יש לו, איך, מה, אם תבין, אז במילה כל המלך האכזר יתהפך אצלך למלך טוב, ותמצא את הגלני וכו' וכו'. וגרשו אותם, ותקלו את המדינה מעבירות הנ"ל, בתוך כך נעשה רעש. פתאום נעשה רעש. אפשר? אף על פי כן. זה המשוגע שהולך ואומר שהוא הגלני, וכל אחד מחזיק אותו למשוגע. וזורקים אחריו אבנים ומגרשים אותו. אפשר? אף על פי כן, אולי הוא הגלני באמת. לרגע שהם התחילו לשאול על כל דבר, מאיכן באת לכאן? מה הסיבה שלך? מה אתה רוצה? למה אתה רוצה? למה אתה חושב את זה? מה האינטרס שלך? אתה בטוח שזה אמת? מי אמר שזה אמת? אולי ההפך זה נכון? למה? התחילו לחקור חקירות, שאלות. התחילו לעשות מלחמה, רבי נחמן אומר. מי ניצח את השדים בסיפור על המלך החיגר, על החיגר? איך מתו השדים? על ידי המלחמה. איך עושים מלחמה? מחלוקת, שאלות, שאלה. אל תקבל שום דבר, תשאל, שאלה, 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 שאלה. תעשה מחלוקת בין השדים, בין הקליפות, בין השכלים המצומצמים. תעשה מחלוקת בין החכמים. תעשה להם ראש בראש ותגיע לשור השלם של, שהוא אלוהים. בכל מקרה, על ידי השאלות, פתאום הם אמרו, רגע, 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 אולי הגנני הזה, שהוא אמר שהוא הגנני, ותבינו, בתוך כל אחד ואחד יש שכל של הגנני, כן? לי אין שום קרדיט על שום דבר בעולם. כל אחד ואחד יש בתוכו את השכל של אלוהים וכדומה בעצמו. כל אחד ואחד בתוכו יש את הגנני. אלא מה? אלא מה? שהאדם בטוח שהקול הקטן הזה בתוכו שאומר לו, אתה יודע, אבל זה בכלל אחד, הבן אדם בטוח שזה משוגע. כל אחד ואחד יש בתוכו קול מאוד קטן, דק, דק, איזה קול קטן שאומר, תקשיב, בן אדם, כל אחד, אתה לא מבין שזה אחד? אתה לא מבין שאין הבדל, אתה לא מבין שכל הזמן הזה, כל המקום הזה, אינו רואה כהרף עין, אתה לא מבין את זה? עכשיו, אבל הבן אדם שהוא חושב על זה, הוא אומר, מה זה, אבל זה משוגע, הגנני הזה, זה שיגעון, זה מחלת נפש, אני לא אשתגח, חס וחלילה, זה שיגעון. וכל אחד מחזיק אותו למשוגע. ועוד הבן אדם אומר, אתה מה זאת אומרת? אבל כולם יודעים שזה שקר. זאת אומרת, שהכל אחד, שכל המקום הוא אחד, שכל הזמן הוא אחד. זה שקר מאוד גדול, זה שיא השקר. זאת אומרת, האדם לוקח את שיא האמת, את הגלני, ואומר שהוא שקר בכלל. וכל אחד מחזיק אותו למשוגע, זאת אומרת, גם
חושבים שהוא משוגע, גם כולם חושבים שהוא משוגע. וזורקים אחריו ואני ומגרשים אותו, חס וחלילה, אל תשגע אותי, אני לא רוצה שתשגע אותי, אני עומד להשתגע לך, אל תשגע אותי, תבלבל אותי. וכן, אתה בא למשוגע לבין משוגעים, מנסה להסביר לו משהו, הוא אומר לך, עזוב, אתה משגע אותי, אל תשגע אותי, כן? המשוגע אומר לך, אל תשגע אותי. אין מה לשגע אותי, אתה משוגע, אי אפשר לשגע אותך, אתה כבר משוגע. זאת אומרת, אנשים עוד מגרשים את החכם, החכם האמיתי מסביר להם משהו מסוים, הם אומרים, הבן אדם הזה הוא משוגע בכל הראש. מה הוא שואל שאלות? הוא לא מבין שהוא משמע, הוא בן אדם הזה הוא משוגע. אפשר, אף על פי כן, אולי הוא הגנני באמת. אולי דווקא הוא הגנני באמת. התחילו לקבל שכל האנשים. והלכו והביאו אותו לפניהם. היינו לפנינו שישבו ותקנו את המדינה, וגם הוא, היינו החרש, היה שם, ואמרתי, בוודאי, זהו, גנני באמת. נמצא שנתקן על ידו המדינה הזאת. על ידי העצות של הקבצן החרש, שאמר להם, תקשיבו, תתחילו כל דבר ודבר, מאיכן באת לכאן, איך באת לכאן, איך הרצון הזה נוצר, מי יצר אותו, איך נוצר, איך המחשבה הזאת נוצרה, מי אמר שיש מחשבה, איך יש מחשבה, למה אתה חושב ככה, מה הסיבה, תחקור, תחפור, תברור, בסוף אתה תגלה את הגנני. ואז אתה תחיה חיים טובים באמת. נמצא שיש לי הסכמה מאותה המדינה של העשירות שנחיה חיים טובים, כי אני תיקנתי את המדינה על הלכנה. ודרך אגב, הקבצן החרש והגנני זה אותו אחד. אותו אחד, כמובן, כי כל הבחינות נמצאות בתוך אותו בן אדם. ושימו לב לעוד דבר, הקבצן החרש ידע שהגנני הזה הוא נורמלי. הוא ידע שהגנני הזה הוא הגנן האמיתי. הוא ידע את זה. וכי הוא זיהה אותו, אבל כן, זה הגנני. אלא מה? שמה שנדמה לך כשיגעון, בעיני החכם נדמה כשכל גדול. ומה שנדמה לך כשכל גדול, בעיני החכם האמיתי נדמה לך כשיגעון. בדיוק הפוך. כי תזכרו עוד דבר. השכל יש שכל, מה שמעל השכל, נמצא גם מתחת לשכל. המקיף של השכל הוא גם מעל השכל, אבל הוא גם מתחת השכל. זאת אומרת שגם מה שנראה לך מעל השכל, השכל הגדול ביותר, זה גם סוג של שיגעון. אפשר להגיד שזה שיגעון, להגיד שכל אחד זה שיגעון, זה נגד השכל. מה זאת אומרת? בשכל יש נפרדות, איך אתה אומר שכל אחד? אפשר להגיד שזה שכל גדול, אפשר להגיד שזה שיגעון מאוד גדול. השאלה מה האמת? השאלה מה האמת? ובמקרה גם כן, אם תצמד להבנה של הפנימיות של השכל, שכל אחד, במקרה גם יהיה לך יותר טוב. זה הבונוס של החיים הטובים שאין בהם שום חיסרון. כי בתוך השכל יש לך טוב ורע, אז יש לך חיסרון. אבל מעל השכל או מתחת לשכל אין טוב ורע, אז אין לך חיסרון. לכן אתה חכם טוב באמת שאין איתם שום חיסרון. ולכן מצד אחד כולם חושבים שהוא משוגע, אבל מצד שני הוא חי חיים טובים באמת. שימו לב, כולם חושבים שהוא משוגע, כן אצלו טוב ורע, ולכן הוא חי חיים טובים שאין בהם חיסרון. אבל דווקא הוא חי חיים טובים באמת. השם נתן חוכמה בהמה, מלאכה גדולה להיות כמו בהמה, רבי נחמן אומר. כל החכמים בעולם, לכן ששואלים אותי מה התעודה שלך, אני אומר, אני המשוגע ביותר בעולם. אבל אתה, עם כל החוכמה שלך, לא יכול להיות משוגע כמוני. כפי שאמר התם לחכם, אמר לו, אתה חושב שאתה חכם גדול, נראה אותך אני המשוגע כמוני. נראה אותך שלא יהיה אכפת לך. אתה לא יכול, כי אתה חכם. זאת אומרת, אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות משוגע כמוני. אז מי החכם ומי הטיפש? כי אני יכול להיות חכם כמוך. אתה לא יכול להיות משוגע כמוני. אז מי מכיל את מי? מי שמכיל את שני הצדדים הוא יותר חכם. זה הרעיון. נמצא שיש לי הסכמה מאותו המדינה של השירות שאני חי חיים טובים, כי אני תיקנתי את המדינה, ועתה אני נותן לכם במתנה את החיים טובים שלי, ונעשה שם שמחה גדולה וחדווה רבה. הראשון, וכן כל הקבצנים באו על החתונה ונתנו במתנה לדרשה את מה שברכו אותם שיהיו כמותם, ועכשיו נתנו במתנה לדרשה. הראשון נתן חיים ארוכים, והשני נתן להם במתנה חיים טובים, שכמובן שזה אותו דבר. בשורה התחתונה, הילדים האלה קיבלו את החיים הטובים של הקבצנים, כאשר הם התחתנו, בעצם מהות החתונה, זה התגלות הקבצנים. ובפועל זה אומר שצריך להבין שכולם חיים חיים רעים, שיש בהם חיסרון. והדרך לצאת מהחיסרון ולחיות חיים טוב משם בהם שום חיסרון. למרות שתזכרו, גם הקבצן החרש, גם הוא היה לו חיסרון. אם לא היה לו שום חיסרון, אולי היה בא לחתונה. אולי נותן להם מתנה, כן? אלוהים, מה הכל היה אצלו טוב, אם הכל היה אצלו אחד, למה הוא ברא את העולם? אבל אף על פי כן, זה אחדות עם האין חיסרון, זה אחדות עם מה שיש, היעדר של האין יש חיסרון.
אבל בין כך ובין כך ובין כך, בשכל של האחדות, הכל אחד. ואיך להגיע לשכל של האחדות? על ידי שבן אדם שואלת על כל דבר, מאיכן באת לכאן? מה הסיבה? למה אני חושב ככה? למה אני חושב ככה? כי מה זה אחדות? האחדות פירושו השתוות. אם אתה חושב, אני כל אחד אחד שישאל את עצמו שאלה כנה, שהתשובה עליה היא יותר פשוטה מה שנדמה. האם יש דבר אחד בעולם שאתה חושב שהוא יותר נכון מאשר דבר אחר? אם כן, אתה לא בהשתוות. כך כל שני דברים בעולם שאתה חושב שזה נכון, וזה יותר נכון, נגיד, יש פה יד. כן. אין פה יד? לא. זאת אומרת, עכשיו, זאת אומרת, מה זאת אומרת? לומר שאין פה יד יותר נכון מאשר יש פה יד. אוקיי? זאת אומרת, אתה לא בהשתוות, אתה לא מבין שזה אחד. אתה באמת חושב שיש שני דברים נפרדים. עכשיו, מה שאדם צריך לעשות, זה לפעול אך גם מתוך חיפוש האמת. כי, מה זאת אומרת מתוך חיפוש האמת? ולא מתוך השוחד. כי השוחד, מי לא רוצה שהכל יהיה אחד? הגאווה. זה לא באמת גאווה, זה ביזוי, כן? אבל בפועל הגאווה, מה שנקרא גאווה, לא רוצה שהכל יהיה אחד. כי אם הכל יהיה אחד, אז אני שווה לכולם, אז אני לא יותר טוב מאף אחד. אז אני לא נפרד בשום דבר. אז מה, כל האנשים החלקים, כל האנשים, כל החסרונות הם בכלל אני? לא מוכן להיות אחד איתם. לכן אתה רוצה להיות נפרד מכולם. אבל אם האדם בלי גאווה יחפש את האמת וכל דבר בדבר יש על עצמו, רגע, מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אולי ההפך נכון? יחקור, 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 יגלה שההפך נכון. עכשיו יש על עצמו, רגע, מי אמר שההפך נכון? אולי אני נכון? אולי הקודם נכון? אולי זה נכון? כל הזמן לעשות אין דנדינו, כן? לעשות הפוך, הפוך, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, כל מחשבה, אולי ההפך נכון, שאתה חושב שזה טוב וזה רע, לא, אולי הפוך, אולי זה רע וזה טוב, אולי זה טוב וזה רע, אולי זה רע רע וזה טוב, אולי זה טוב, זה רע. תהפוך את הטוב ואת הרע, תעשה השתוות, תנסה לבדוק, תחפש את האמת בלי אינטרסים, רק מה האמת, מי אמר? אולי אלוהים של היהודים זה השטן, אולי השטן בכלל הוא אלוהים, מי אמר? תבדוק, תעשה, הפוך, אחרי, עכשיו אחרי שתוכיח שאלוהים של היהודים הוא השטן, עכשיו תעשה הפוך, רק רגע, מי אמר שהוא השטן? אולי בכלל הוא הטוב ואלוהים השני הוא השטן. אולי. מי אמר שאלוהים הוא טוב? אולי אלוהים הוא רע. אחרי שתוכח שאלוהים הוא רע, מי אמר שאלוהים הוא רע? אולי אלוהים הוא טוב, עכשיו תוכח שאלוהים טוב. יש סיבה או אין סיבה לכל דבר? תוכח שיש סיבה, עכשיו תוכח שאין סיבה. עכשיו תפריך את זה, תפריך את זה. עד שתגיע להשתוות, תשאל את עצמך תמיד, מאיכן באת לכאן? מה הסיבה של הדבר? מה סיבת הדבר? איך הדבר נוצר? איך נברא? איך נברא אלוהים? איך נוצר העולם? איך? מכאן באת לכאן? איך אתה עצמך קיים? איך הרצונות שלך קיימים? איך התחושות שלך קיימות? מה זה הדבר הזה? אם תחקור מכאן באת לכאן, בסופו של דבר, אותו גלני שנדמה לך כמשוגע, אתה תבין שהוא החכם האמיתי, ואז תחיה חיים טובים באמת. תודה.